תקשיב קודם כל, מרים זוהר, שתדע לך, אני לא יודעת אם ראית בפייסבוק, שהיא ממניחי אבן הפינה של היכל התיאטרון של קריית מוצקין, זה אתה יודע. יפה. יפה. עכשיו תסתכל משהו יפה. היא לוקחת איתה לכל מקום את התמונות של הבנות שלה ושל הנכדות שלה, ולכל הצגה שהיא באה יש לה את זה פה איתה. אתה ראית פעם כזה דבר? מרשים. חוץ מזה שהיא קלת פרס ישראל, חוץ מזה שהיא אישה מקסימה, חוץ מזה שעוד לא ראיתי כזאת שחקנית, חוץ מזה שאני קניתי את ההצגה הזאת בגללה. את יודעת, כששיחקתי את חנה סנש, אז איזו ילדה באה לראות את ההצגה, והיא באה מאחורי הקלעים אחר כך, והיא שומעת אותי בחדר צוחקת. היא נעלבה. היא באה אליי, יש לי אותו דבר. באמת? כן. היא באה אליי ואומרת, איך את מסוגלת לצחוק אחרי הצגה כזאת? כן, את יודעת, אמרתי לה, מה את חושבת, שאני אקח כל הצגה הביתה? נכון, נכון. נעשה את זה לקריית מוצקין. ראש העיר הביא אותנו להראות לנו את גן החיות כשהיינו כאן. נכון, את זוכרת? וכל כך נהניתי לראות את כל החיות עליהם, זה היה מקסים, מקסים. באתי הנה עם יונה אליאן ועם ססי קשת. הוא גם מהמייסדים ומה... יחד איתו, הם שמו ביחד. כן, אני הייתי אז איתו.